Kniep gehabt, Emerson Moment zu der Monat unsere Regeln und zu der Zählen unsere Geschichte. Schwere Meisters. Geschichte. Und zum Bedeuern die alle, was den jungen, zentiger Jungen, kommen dort zu uns in London und sehen sie gewähren echte ניצולי שואה, זה אין שני טוב. מי לא מדועת לכם ביסודו, און יקליב. ומי אומר שלוס, אז נרגיל, הרם, די מייסס, סייף פונדיבו זה אין דוק מגיבר, סייף פונדם צוויית מדוק. דבר לביא לך איך בקן מתנאי דרי דרי נאי חבר, דוס איס קלמן, וזיל דוקן, איפה קלמן? קלמן, מה חזי? יופי. הוא נרמד לנו אוכל בסדר צייר מנזיך, הוא דוסס חנה, וסליח ויש וניר גורמים, זה יותר בסדר צייר, הוא דוסס לאה, וזה יותר שזה חלי בקנט נתונס. נהדע. גוד. יצ, מירום היית את לכם מנשן, וסו מדר צילד, זה יר. מייסף פונדיק פונד נוחומה אבל מיורום מת לך איפה זה אינה גרייסר סורפריז פרונס אגן סבוס? סורפריז הפתעה הפתעה איזה פבריש את זוכר חבות הפידס איברשום או איברשום אז איך ויל נית אלה כנן על סדר צייל הפבריש auf jüdisch der Fall ich will sein sehr liberal und ich habe wohl Menschen sagen das in welcher Sprache sie will na ich hier als mir so verstehen und ich mein als wo ist du bei uns judit nie heilt sich abhängen wenn wir an Leuten reden die erste und dann wollen wir hoffen am ganzen אַ גאַנצע לאנגע רשימה. איך וועט אַלע מען מיר זאָל רעדן אַ ביסל זיי. גיר צעל פאַר אין דאַף אַלע מען געבן מאַ וואָרט. איז יודי טייבן. תודה רבה.